פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת קורח שנת תשע"ה. הפרשה עוסקת במחלוקת קורח ועדתו. ידוע לכולם דברי רש"י הקדוש שמקורם במדרש תנחומה, ומה ראה קורח לחלוק עם משה? נתקנה בנשיאותו של אליצפן בן עוזיאל. בסוף פרשת במדבר אומרת התורה: ונשיא בית אב למשפחות הקהתי אליצפן בן עוזיאל. קורח שהיה בנו של יצהר נתקנה שמינו לנשיא את הבן של עוזיאל שהיה הבן הרביעי של קהת. אמר קורח: אחי אבא ארבעה היו, שנאמר: ובני קורח אמרם ויצהר חברון ועוזיאל. אמרם הבכור נטלו שני בניו גדולה, אחד מלך ואחד כהן גדול. מי ראוי ליטול את השנייה? לא אני שאני בן יצהר שהוא השני לאמרם? והוא מינה נשיא את בן אחיו הקטן מכולם, הרי אני חולק עליו ומבטל את דבריו. אלה הדברים שמביא רש"י בשם המדרש תנחומה. בספר אמרי חן הוא מביא שקורח קיבל את ההשראה לחלוק על משה רבינו מדברי חז"ל. חז"ל בפרשת ויצא אומרים חז"ל: ולמה מתה רחל תחילה? מה הסיבה שרחל נפטרה לפני לאה? רב יודן אמר: מפני שדיברה בפני אחותה. רב יודן אמר: הסיבה שהיא הסתלקה ראשונה בגלל שהיא נפטרה לפני אחותה, בגלל שהיא דיברה לפני אחותה. איפה זה כתוב? כתוב בפסוק: ותאמרנה רחל, ותען רחל ולאה ותאמרנה לו, העוד לנו חלק נחלה בבית אבינו. הולכת רחל ומדברת לפני לאה, ויוב היא דיברה לפני לאה, היא השתלקה מן העולם לפני הזמן. אמר לו רבי יוסי: איך אתה יכול לומר דבר כזה? הרי כשהוא קרא להם לבוא אל השדה אל צונו, הוא הקדים קודם כל לקרוא לרחל, כמו שכתוב בפסוק: ויקרא לרחל וללאה השדה אל צונו. אז הוא קרא קודם כל לרחל ואחרי זה ללאה. נו, אז מה אתה רוצה? אם הוא קרא קודם לרחל, אז ודאי שרחל הבינה שהיא צריכה לענות קודם. אז מה אתה בא אליה בתלונות? אומר רבי יוסי: לדעתי לא זאת הסיבה שרחל הסתלקה לפני הזמן. הסיבה שרחל הסתלקה לפני הזמן זה בגלל שיעקב אבינו אמר משפט אחד, והיה זה כשגגה היוצאת מפי השליט, וזאת הסיבה שרחל נלקחה קודם. מה הוא אמר? הוא אמר: את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה. ויות ויעקב הנה אותי כזה מילה מהפה, זו הסיבה שהסתלקה רחל לפני הזמן. אלה הדברים שאומר רבי יוסי. יוצא שעל פי שיטתו של רבי יודן, עצם זה שרחל אמרה משפט אחד לפני לאה, הביאה לקפידה כזאת עליה, כיוון שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, עד שהוא לקח את רחל לפני הזמן. אמר קורח: אם הקדוש ברוך הוא ככה מקפיד שאדם לא ידבר בפני חברו, אחות לא תדבר בפני אחותה, עד כדי כך עונש שהבן אדם שמדבר לפני מסתלק מן העולם, בוודאי שהקדוש ברוך הוא לא ייתן למנות מישהו שהוא קטן מחברו. מה פתאום נתן הקדוש ברוך הוא למנות את אליצפן בן עוזיאל אם יש את קורח בן יצהר? אם הקדוש ברוך הוא מקפיד ש אחות יותר קטנה מאחותה לא תקדים לדבר, על אחת כמה וכמה שהקדוש ברוך הוא לא ייתן למנות מישהו שהוא צעיר ממישהו שהוא מבוגר ממנו. ולכן זאת הייתה התביעה שקורח רצה לבוא ולמרוד במשה רבינו, ואמר שאם הוא עשה את הדבר הזה, אז זה לא בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אלא בגלל שהוא בדה את הדברים מליבו. טוב, אלה הדברים שאומר הספר אמרי חן, למרות שלכאורה ממשה ואהרון עצמו אתה יכול לסתור את זה, כי הקדוש ברוך הוא לקח את משה רבינו שיותר קטן
מאהרון הכהן ומינה אותו. אבל כאן זה לא כל כך ראיה. למה? בגלל שאהרון היה קודם כל האחראי במצרים עוד לפני שבא משה רבנו. ומשה לא רצה לדחות אותו מהנהגה, הוא אמר כל זמן שהאחי מכהן, אז אני לא רוצה לדחות אותו מהנהגה. עד שהקדוש ברוך הוא לא אמר לו ורעך ושמח בליבו, הוא לא רצה ללכת לשם. יכול להיות שבמצב כזה שכבר אהרון היה, אחרי שהוא התמנה למנות מישהו אחר, זה כן אפשרי. אינני יודע, אבל אלה הדברים שכותב הספר אמרי חן. השאלה השנייה המתבקשת כאן, היא השאלה שדן בה הרמב"ן. הרמב"ן שואל, מה פתאום רצה עכשיו קורח לחלוק על משה רבנו? מה קרה? המינוי היה לפני זמן, זה לא דבר שהתרחש עכשיו. המינוי מופיע על תחילת פרשת במדבר בפרק ג', כשמונים את עם ישראל וממנים להם כל אחד ואחד המספר שלו, לאחר כך ממנים את בני קהת, אומר שמה התורה, ונשיא לבני, אומר לבני משפחת הקהתי, היה אליצפן בן עוזיאל. למה מיד כשמינו אותו לא קפץ קורח ואמר, אני מתנגד למינוי? הוא לא דיבר שום דבר. שואל הרמב"ן, למה אז הוא לא התנגד? למה הוא חיכה עד עכשיו? אומר הרמב"ן, תשובה ידועה ומפורסמת מאוד, שאם קורח היה אז מערער משהו על משה רבינו, היו סוקלים אותו. אם היה קורח משהו אומר על משה רבינו, העם לא היה מניח לו לחיות. למה? כי כולם אהבו את משה רבינו כנפשם, כלשונו של הרמב"ן, ואף אחד לא היה נותן לו לדבר אפילו מילה אחת על משה רבינו. מה קרה עכשיו? אומר כאן, נקרא שלוש שורות ברמב"ן. אומר הרמב"ן, והנה ישראל ביותם במדבר סיני לא הראה להם שום רעה, כי גם בדבר העגל שהיה החטא הגדול ומפורסם, היו המתים מועטים 3,000 איש, וניצלו בתפילתו של משה רבינו שהתנפל עליהם 40 יום ו-40 לילה, והיו ישראל אוהבים אותו כנפשם ושומעים אליו. ולא היה אדם מורד על משה בזמן ההוא, היו העם סוקלים אותו. ולכן סבל קורח גדולת אהרון, וסבלו הבחורים מעלת הלוויים, וכל מעשיו של משה. אבל בבואם אל מדבר פרן, אומר הרמב"ן, אחרי שהגיעו למדבר פרן, ונשרפו באש התבערה, ומתו בקברות התאווה רבים, וכאשר חטאו במרגלים לא התפלל עליהם משה, ולא הצליח לבטל את הגזרה מהם, ומתו נשיאי כל השבטים במגפה לפני השם, ונגזר על כל העם שאיתמו במדבר ושם ימותו, אז הייתה נפש כל העם מרה, והיו אומרים בליבם כי יבואו להם בדברי משה תקלות, ואז מצא קורח, טעם לחקור מקום לחקור, לחלוק על מעשיו של משה, כי חשב שישמעו אליו העם. אומר הרמב"ן, דבר נפלא, בתחילת כהונתו של משה רבינו, כשהוציא אותם ממצרים, אם היה מישהו מעיז לדבר מילה אחת על משה רבינו, היו סוקלים אותו. אבל עכשיו, אחרי קברות התאווה, ואחרי המתאהבים, ואחרי המתוננים, ואחרי שנגזר עליהם במדבר הזה איתם ושם ימותו, הנפשם של עם ישראל הייתה כל כך ירודה, אמר קורח, עכשיו זה הזמן. עכשיו אני אבוא לחלוק על משה רבינו, העם כל כך שבור, העם כל כך ירוד, זה הזמן לחלוק עליו. אלה הדברים שאומר הרמב"ן. בספר קדושת לוי, לרב לוי יצחק מברדיצ'וב, הוא כותב ביאור נפלא ביותר מה פירוש הדבר שיצא לחלוק על קורח. ידוע לכולם, דיברנו בשבוע שעבר, אני לא יודע אם הזכרנו את זה או לא, ידוע מה שמביא הזוהר הקדוש, מעתיק אותו המסילת ישרים, כשהוא מדבר בהרחבה גדולה על חטאם של המרגלים. כתוב בדברי רבותינו שהמרגלים יצאו לחטוא, והסיבה היא שהם חטאו משום שידעו שבהיכנסם לארץ ישראל הם יותר לא יזכו להיות נשיאים. כך כתוב בזוהר הקדוש. והיות והם לא יהיו נשיאים, הם נורא רצו להיות נשיאים, אז הם החליטו להוציא את דיבת הארץ רעה, וכך הם יישארו במדבר וימשיכו להניג את עם ישראל. אומר הקדושת לוי, קורח ישב בשקט משום שקורח היה בטוח שבשעה שיכנסו לארץ ישראל הוא כבר יקבל תיק של הנהגה. אז מה? כרגע אין לו מה לריב. למה הוא לא אין לו מה לריב? הוא אומר, אוטוטו נכנסים לארץ ישראל, שיחסים לארץ ישראל, בן כה ישלחו את אליצפן בן עוזיאל הביתה. כרגע נתנו לו מינוי במדבר. למה נתנו לו מינוי במדבר? כי במדבר לא צריכים מנהיגים בעלי שיעור קומה. אבל ברגע שנכנסים לארץ ישראל, צריכים הנהגה מיוחדת של הארץ הקדושה הזאת,
ואז יידחה מן ההנהגה אליצפן בן עוזיאל, הוא כבר לא יהיה שם. אליצפן בן עוזיאל יידחה, ואני אמונה במקומו. אמר קורח, אין לי מה לעורר עכשיו את המחלוקת. אותה ידיעה שהייתה לנשיאים, שיכנסו לארץ ישראל, מדיחים אותה מההנהגה, אותה הנהגה, אותה ידיעה היה לקורח, שיכנסו לארץ ישראל, הוא יקבל את ההנהגה. למה? כי הוא מאלה שראויים להנהגה בארץ ישראל. אמר קורח, הוא מינה את אליצפן בן עוזיאל, בסדר גמור. עוד כמה חודשים ניכנס לארץ ישראל, ואז ישלחו את אליצפן בן עוזיאל מהתפקיד שלו, וימנו אותי, יגידו לו, המינוי שלך היה במדבר, בארץ ישראל צריכים מנהיגים חדשים. לכן ישב קורח בשקט, ואמר, אין לי מה לריב. אבל ברגע שהמרגלים חזרו, אומר עליו רבי יצחק מברדיצ'וב, חזרו המרגלים בחזרה, ונגזר על עם ישראל להיות במדבר 40 שנה, אמר קורח, עכשיו מה? אני אחכה עכשיו 40 שנה עד שנגיע לארץ ישראל? לכן הוא יצא לחלוק על משה רבינו בדבר כהונתו של אליצפן בן עוזיאל. כך אומר הקדושת לוי עם ביאור נפלא שמופיע בספר שנקרא המאור שבתורה. מה? מה אתה שואל אותי, איך היו חיים? לא הבנתי מה השאלה. כנראה שהיא הפעם לא דיברה לפני אחותה. כן. לא הבנתי, איך יצא צדיקות מקדר רשע? מה השאלה? בגלל שהסדר הוא שקודם כל כשיש אדם מבוגר, נותנים למבוגר לדבר לפני הצעיר. הם באו מהבית של לבן. נו. לא, אני לא מבין את השאלה, סליחה, אני פשוט לא. מחמירים עליה, כי כתוב שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. אתה לא מבין מה זה מדקדק כחוט השערה? אתה מבין מה זה? מה זה? כן. לא בדיוק אותו דבר. אז נכון שאתנו מי שמדבר מבוגר לפני הצעיר זה לא בעיה כל כך גדולה. אצל צדיקים, הקדוש ברוך הוא מקפיד. יש בספר של רבי אליהו לופיאן, כתוב שפעם אחת הוא שבר כוס. הוא היה ילד קטן, הוא שבר כוס. הוא שבר כוס, אז אבא שלו כנראה נזף בו, אולי אפילו עיקה אותו. למחרת, אבא שלו שכח לסגור את הדלת של המטבח, והתרנגול נכנס מהחצר לתוך המטבח. על השיש שמו כוסות לייבוש. שמו כוסות לייבוש. התרנגול עבה מהרצפה, על הכיסא, על השולחן, על השיש. אבא שלו נכנס לתוך המטבח, ואיך שהתרנגול ראה אותו, רצה לקפוץ למטה. אבל כשהוא לא קופץ למטה, הוא לוקח כנפיים. עשה הופ! והוריד את כל הכוסות לרצפה. נו, רבן אלופיאן היה ילד קטן, הוא אמר, הנה עכשיו אני אראה את אבא שלי נותן מכות לתרנגולת. ניתן מכות לתרנגולת, ייתן לה שתי סטירות, ויגיד לה שלא שוברים כוס. ולא שברה כוס, שברה את כל הסט. והוא רואה שאבא שלו אוסף את כל השברים, שם אותם בפח, ואת התרנגולת שולח הביתה וסוגר את הדלת, ושלום על ישראל. הוא שאל אותו, תגיד, אבא, למה אתה לא אומר שום דבר לתרנגולת? הוא אומר לו, אבא שלו, רבלה אומר לו, ילד קטן, התרנגולת לא מבינה מה מדברים איתה. אתה מבין מה מדברים איתך. אז לכן אמרתי לך שאסור לשבור כוס. מה אני אסביר לתרנגולת? יש מה לדבר איתה? אמר רבלה לופיאן, צדיקים הקדוש ברוך הוא מדקדק איתם כחוט השערה. אז כל מה שהם עושים, הקדוש ברוך הוא נותן להם איזה עונש, אז הם מיד מבינים מה מדברים איתם. אדם פשוט שאתה נותן לו עונש, הוא בכלל לא יודע מה מדברים איתו. הוא מאשים את המכבי אש, מאשים את המשטרה, מאשים את ההוא, את השכנים, את כל, רק לא את עצמו, הוא בסדר גמור. צדיקים, הקדוש ברוך הוא מדקדק איתם, הם מבינים מיד מה מדברים איתם. טוב, אמרנו את זה רק במאמר המוסגר.
רבותיי, אנחנו רוצים להיכנס לעומק העניין בסייעתא דשמיא. בואו נתחיל דבר דבור על אופניו. קורח מעולם לא הזכיר שהוא מקנה בליצפן בן עוזיאל. לא מזכיר שום מילה מזה. מה הדבר היחיד שהוא אומר? הדבר היחיד שהוא אומר, הוא בא לפני משה רבינו ושאל אותו, אתמול אמרת תלית שיש בה ארבע כנפות, צריך לשים בו ציצית, שלוש חוטי לבן וחוד אחד של תחלת. מה הדין אם אני הולך בתלית שכולה תחלת, צריך חוד של תחלת או לא? אמר לו משה רבינו, כן, ודאי שכן. שאלה מספר 2, עד כאן מביא רש"י. בתנחומה וברבה מופיעה שאלה נוספת. בית מלא ספרים, מהו שיהיה פטור מן המזוזה? אדם יש לו בית, בבית יש לו ספרי תורה. האם הוא פטור במזוזה או חייב במזוזה? אמר לו משה, חייב במזוזה. אמר לו קורח, כל התורה כולה 245 פרשיות יש בה, וכולם אין פותרים את הבית, ושתי פרשיות שבמזוזה פותרים את הבית? יש לך ספר תורה, יש שם כל ה-245 פרשיות. השתי פרשיות שאתה שם על הדלת, זה פותר את הבית? דברים אלו לא נצטווית עליהם, ומלבך אתה בודעם. עד האודרטיבה ייקח קורח. אמר לו, את הדברים האלה אתה סתם ממציא מעצמך, הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותך. אלה הדברים שכתוב במדרש רבה ותנחומה פרשת השבוע. ישנו מדרש שנקרא אגדת אסתר, על מגילת אסתר. שם במגילה, במדרש, אומר כך, אמר רב לוי, שני עשירים היו בעולם, אחד בישראל ואחד באומות העולם. קורח בישראל והמן באומות העולם. ושניהם שמעו לנשותיהם ונפלו. שניים שמעו מה שאנשים שלהם אמרו להם והם נפלו. קורח שמע לאשתו ונפל. מה קרה? אומר המדרש. כשבא מבית המדרש, אמרה לו אשתו, מה הלכה חידש לכם משה בבית המדרש? שאלה כל כך יפה של אישה שמחכה לבעלה, חוזר מהבית מדרש, מה חידוש בבית מדרש? לא מתנפלת עליו, למה לא הגעת בזמן? לא מתנפלת למה באת מוקדם מדי? לא, שום דבר. בא מבית המדרש, רבלה, מה היה בבית מדרש? שאלה יפה. אמר לה קורח, כך אמר לנו משה, נאמר לי מפי הגבורה שאומר לכם, שתעשו ציצית על כנפי בגדיכם ותקשרו עליו חוט אחד של תחלת. כיוון ששמע אשתו כך, התחילה צוחקת. אמרה לו, ראה איך יושב ומשחק עליכם. תראה איך משה רבנו עושה ממכם צחוק. תדע לך שהוא כן, שהוא אומר עשו חוט אחד של תחלת. אני עושה לך תלית שכולה תחלת. מיד נתעטף בקורח ועמד לפני משה. לבש בגד שכולו תחלת, עם חוטים של לבן, בלי תחלת. אמר לו, מה עשית? אמר לו, אתה אמרת לי חוט אחד של תחלת על הכנף, ואני עשיתי תלית שכולה תחלת. יוצא שקורח בא עם בגד שכולו תחלת, לפני משה רבינו, ואמר, הנה, לבשתי, לא צריך תחלת. שאל אותו משה רבינו, קורח, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כתוב בתורה, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. בית שהוא מלא ספרים, צריך מזוזה? לא שקורח שאל את משה, אלא משה שאל את קורח. אמר לו קורח, מה הקשר? בגלל שיש לך בית מלא ספרים, לכן אתה לא צריך מזוזה? כתוב על מזוזות ביתך ובישעריך. צריכים לשים את זה על פתח הבית. זה שיש לך בבית ספר תורה, לא פותר אותך ממזוזה. אמר לו משה, קורח, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. הנה תשובה לשאלה שלך. כתוב בתורה על כנפי בגדיהם לדורותם. זה שאתה בא עם חולצה שכולה תחלת, אתה בא עם תלית שכולה תחלת, זה לא פותר אותך מהחוט שכולה תחלת. כי החולצה או התלית שכולה תחלת, זה לא על כנפי בגדיהם. ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. יוצא שקורח שאל על תלית, ומשה ענה לו במזוזה. בירושלמי, במסכת סנהדרין, בפרק י' הלכה א', מופיע שקורח שאל שלוש שאלות. מה הם שלושת השאלות? רב אמר, קורח אפיקורוס היה. מה עשה?
עמד ועשה תלית שכולה תכלת, הוא בא לפני משה ושאל, תלית שכולה תכלת, מהו שתהיה חייבת בציצית? אמר לו, חייבת. בית מלא ספרים, מהו שיהיה חייב במזוזה? אמר לו, חייב. בהרת כגריס, מהו? מה הדין אם אדם יש לו בהרת בגודל של גריס? אמר לו, תמה. שאל אותו קורח, פרחה בכולו, מה הדין אם זה פרח בכל הגוף שלו? אמר לו, משה, טהור. אמר לו קורח, אין תורה מן השמיים, ולא משה נביא, ולא אהרון כהן גדול. זאת אומרת שהוא שאל שלוש שאלות, תלית, מזוזה, צרעת. אם ככה הוא אומר, שום דבר, הכל אתה ממציא מעצמך. רבותיי, שאלה מספר אחת, ששואל הספר שם משמואל תף רשעין ב' תימה, איך אפשר להבין שקורח ברגע אחד הפך להיות אפיקורוס? איך יכול להיות? רגע אחד. בדרך כלל בן אדם מדרדר, אז הוא מדרדר בשלבים. בהתחלה עבירה כזאת, עבירה כזאת, עבירה כזאת, נופל, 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 עד שמגיע. זה בבת אחת. נתקנה בנסיעותו של יצפה מנוזיאל, בא שלוש שאלות, לא מוצא חן בעיניו התשובות, הוא אומר, אין תורה מן השמיים, אתה סתם ממציא מעצמך, שום דבר, כופר בעיקר, אמר רב, אפיקורוס היה. שאלה ששואל השם ישמואל. שאלה שנייה שהוא שואל, למה קורח לא מתלונן על הצבע של הלבן של הציצית? ישאל קורח, משה, אם אדם הולך עם חולצה לבנה, תלית לבנה, צריך חוטים לבנים? אותו שאלה שהוא שואל על צבע תכלת, יכול לשאול גם על לבן. יכול להיות שתלית לבנה תהיה פטורה מציצית לבנה, יהיה צריך רק לשים תכלת. למה זה ברור לו? שצריך לשים לבן בציצית צריך ברור. ואילו תכלת, שם יש לו שאלה. שאלת השם ישמואל, שנת תף רשעין ב'. רבותיי, לפני שאני ממשיך, אני רק רוצה לתת הערה נפלאה שתעזור לנו בחיי היום-יום. קורח שואל, מה קורה לבהרת כגריס? אומר לו, משה תמה. מה אם זה פרח בכולו? טהור. שמעתי שאלה נפלאה בשם הבן איש חי, שאלה שהפציג אותה הרב הגאון הצדיק, רבי אהרון טויסיק, שיהיה בריא. שאל הבן איש חי, אם בהרת שפרחה בכולו טהור, אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא מביא את זה? כשהקדוש ברוך הוא מביא צרעת או בהרת שצריך לצאת מחוץ למחנה, אומרים חז"ל, אתה דיברת לשון הרע, הפרדת בין איש לרעהו, הפרדת בין איש לאשתו, תשב בדד מחוץ למחנה ושם תתקן את עצמך. התיקון שלך, תחזור שתי ציפורים, אחרי זה לטהרה שלך צריך לעשות לך קרחת אפס, דבר כזה לחזור בחזרה לחיים הרגילים, אין ספק שבן אדם לא מדבר לו שנורא. אבל מה טעם, שואל הבן איש חי, לקחת בן אדם, להביא עליו בהרת מלמעלה עד למטה, בהרת שפסתה בכולו, טהור, עד בשביל מה צריך את זה? אומר הבן איש חי, לשון הרע זה כשבן אדם מוציא רע על מישהו. אבל ישנו עבירה לא פחות גדולה מזה. מה עבירה? שבן אדם לא אומר טוב למישהו, זה גם כן עבירה. אם יש לך אפשרות לתת למישהו קומפלימנט, ואתה לא נותן, על זה מקבלים צרעת או בהרת שפורחת בכולו. אתה יכול להגיד למישהו טוב. ראית את הבן שלו ברוך השם בתפילה מהבוקר, מההתחלה ועד הסוף, יושב, מתפלל כמו שצריך. פגשת את אבא שלו אחרי צהריים, רבי ינקב, הבן שלך, תענוג התפילה שלו. אתה ניגש אליו, אומר לו, ברוך השם, תן מילה טובה. ישנם אנשים שלא מסוגלים לפרגן, לא מסוגלים לפרגן, אין להם את האפשרות הזאת. זאת מחלה, הוא לא מסוגל לפרגן לחבר שלו. אומר הבן איש חי, על חוסר פרגון, אתה מקבל בהרת מלמעלה עד למטה. אתה טהור, זה לא לשנורא, אבל אתה מקבל בהרת, זה לא נעים להסתובב עם כזה דבר. ככה תרגיש כמה זה לא נעים. אתה יכול לתת למישהו קומפלימנט, ואתה לא נותן לו את זה. הדברים אמורים לא רק לגבי חברים, זה גם בבית. אדם מגיע הביתה, אשתו הכינה ארוחת צהריים, אין שום בעיה לתת קומפלימנט. זה לא כזה טרגדיה, מתגברים על זה. בפעם הראשונה זה אולי קשה, אבל לאט לאט מתרגלים. אני רוצה לספר לכם סיפור. היה בכולל שלמדתי, היה יהודי שהיה מתומכי הכולל, שהיה למד עם רב חיים שמולביץ בשנחאי. הוא עלה לארץ מארצות הברית,
הוא בא לבקר את רב חיים שמולביץ. עלה עליו אחרי שיעור כלולי בישיבה, בישיבת מיר, גמר את השיעור, רב חיים הלך הביתה, והוא הלך הרב הביתה. נטל ידיים, אכל, מדברים, משוחחים, נגמר, הוא מברך ברכת המזון, אומר לאשתו, אומר לה ביידיש, היום היה אוכל מיוחד, המרק, היה משהו משהו, באמת היה מיוחד. אני לא מדבר על המנה העיקרית, אבל המרק היה מאוד מיוחד. אומר צהריים טובים וחוזר לישיבה. אומר, ירדתי איתו במדרגות. שאלתי אותו רב חיים, אתה יודע בכלל איזה מרק זה היה? הרי אני מכיר אותך מהישיבה, אתה לא ידעת איזה טעם, אם אכלת פיטה או מגבת, היה לך אותו טעם. אני הכרתי אותך בישיבה בשנחאי, אתה ממתי התעניינת באוכל? המרק היה טוב מאוד, אומר. מרק היה טוב מאוד. איזה מרק אכלת? אני בטוח שהרב לא יודע איזה מרק הוא אכל, אז מה זה טוב מאוד? אמר לו רב חיים שמולביץ, רביד, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. אומר, אני כבר מוסר שיעורים בישיבה 50 שנה. אני כבר 7 מחזורים, בישיבה זה 7 מחזורים, כל 7 שנים זה מחזור. 7 מחזורים, אני כבר חוזר על כל אותם שיעורים. השיעורים שלי כבר אומרים אותם בכל הישיבות, והתלמידים שלי כבר אומרים אותם, ואני חוזר על אותם שיעורים, כל פעם תוספת אחרת. מגיע אליי היום, אומר, אחרי 50 שנה שאני אומר את השיעורים, מגיע בחור בן 18, הוא אומר, כבוד הרב, היה שיעור משהו משהו, אני אין לך מושג כמה זה עושה לי טוב על הלב. אף על פי שכבר אני אומר אותם 50 שנה, וגאוני עולם עברו עליהם, ונתנו את שבחם על השיעור. אני אומר לך, הלב שלי נמס. אמר לו רב חיים שמולביץ, לאשתי אין שיעור כלולי. אתה יודע מה השיעור כלולי שלה? המרק שלה, השניצל שלה והמוקפצים שלה. אומר, היא 50 שנה עשתה אותו דבר, אבל אין לך מושג איזה קורת רוח יש לאישה שאתה אומר לה, המרק היה מיוחד היום. למרות שאתה לא יודע מה הטעם שהיה במרק, כי קראת העיתון. אבל תגיד קומפלימט, מה כל כך מפריע לך? אומר הבן איש חי, אדם שלא מסוגל מטבעו להגיד קומפלימנט, אדם כזה, הוא אומר, מקבל בהרת שפוסעת בכל הגוף שלו מלמעלה עד למטה. הוא טהור, אבל תסתובב עם הבהרת הזו. רבותיי, על פי הירושלמי, יש לנו כאן 3 דברים. יש לנו טלית, יש לנו מזוזה, ויש לנו בהרת. רבותיי, בואו נעבור לדברי רבנו בחיי. רבנו בחיי שואל, מה רוצה קורח? רואים כולם שזה שאלות לא שאלות. הוא רצה להתחיל עם משהו. הוא רצה להתחיל, הוא בא לשאול שאלות. היות והוא רוצה להקנית את משה רבנו, לכן הוא בא ושאל על הטלית, אבל לא שאל לו קשה על הטלית, כי כמו שמשה רבנו אמר לו מהמזוזה, והוא לא ידע מה להגיד, אבל בטח חייבת מזוזה. אז מה רוצה קורח? אומר רבנו בחיי, קורח רצה דבר אחד, להדיח את משה ואת אהרון מהכהונה שלהם. זה מה שהוא רצה. לכן, אומר רבנו בחיי, היה קורח בטוח ב-100%, לא היה לו צל של ספק, שהוא ישאל את משה רבנו שאלה, טלית שכולה תכלת חייבת בציצית, היה משה רבנו אומר לו, פטורה מציצית. הוא היה בטוח ב-100%, לא היה לו צל של ספק שזאת תהיה התשובה. ומשה רבינו ישאל אותו, מזוזה, מה הדין במזוזה? יענה לו משה רבינו, פטורה מן המזוזה. קורח היה בטוח, לא היה לו צל של ספק, אומר רבינו בחיי. מה הוא רצה? באותו רגע שיאמר לו משה רבינו שלא צריך ציצית בבגד שכולו תכלת, ולא צריך מזוזה בבית שיש ספרי תורה, יאמר לו קורח את המשפט הבא, לא צריך אותך ולא צריך את אהרון אחיך. כמו שלא צריך חוט של תכלת בטלית שכולה תכלת, וכמו שלא צריך מזוזה בבית שיש ספרי תורה, כשכולנו צדיקים וכולנו קדושים, לא צריך לא את משה ולא את אהרון. אומר רבינו מחיי, השאלה בציצית ובמזוזה הייתה כדי לדחות את משה ואת אהרון מהכהונה שלהם. מה הקשר? בא הספר מהר"ל בגור אריה, ואותו דבר תמצאו גם במהר"ל בתפארת ישראל, כל אחד ואחד בכל מקום בלשון אחר, אבל שניהם אומרים את אותו דבר, ואולי נגיד את זה ממש בקצרה. אני מקריא את הדברים מתוך המהר"ל בגור אריה. אני מקריא, עיקר כוונתו של הטלית, לפי שהיה סבור שמשה ישיב שטלית שכולה תכלת פטורה, והיה רוצה להשיב, אם כן, אין אנו צריכים לכהן גדול, כמו שטלית שכולה תכלת פטורה מן הציצית, החינמי כל העדה כולם קדושים,
ואין אנו צריכים לכהן גדול. ונראה לומר שלגמרי היה קורח מדמה אותם יחד, לפי שראה קורח את שני האחים משה ואהרון, האחד מיוחד בעבודת המקום בעד כל ישראל, והוא הכהן הגדול ומיישר מעשיהם של ישראל בעבודת המעשה שם הקורבנות, ומשה רבינו היה שומע מפי הקדוש ברוך הוא התורה והמצוות, ומלמד אותם לישראל. אומר רבינו הגור אריה המהר"ל, נאמר את זה בקצרה, אומר המהר"ל, תחלת זה אהרון הכהן. עם מה היה הולך אהרון הכהן? היה הולך עם מעיל שכולו תחלת. שאל אותו, תגיד, תלית שכולה תחלת צריכה ציצית בצבע תחלת או לא? במקום יגיד לו משה רבינו, ודאי שלא, יגיד לו, כל העדה כולם תחלת, כולם קדושים, אז לא צריך חוט של תחלת, לא צריך את אהרון הכהן. השאלה הבאה, הוא ישאל אותו, מזוזה בבית שכולו מלא ספרים צריך מזוזה? יגיד לו משה רבינו, בטח שלא צריך מזוזה. למה צריך אותך? כי אתה דומה למזוזה. מה יש במזוזה? אומר המהר"ל, בפרשת המזוזה כתוב, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישריך, ולפני זה כתוב, ודיברת בם בשבתך בביתך, כדי שיהיה אדם מדבר בדברי תורה תמיד. יוצא שהמזוזה מסמלת את העניין של לימוד תורה. אז אם כל העדה כולם קדושים, וכולם יודעים את כל הספרים, אז לא צריך את משה רבינו. יוצא שהתלית והמזוזה זה מוישה ואהרון. אהרון הוא כנגד התלית, והמזוזה כנגד משה. רצה להגיד למשה רבינו, אם כולם הבית מלא ספרים, לא צריך אם ככה מזוזה, במקום שכל העדה כולם קדושים, לא צריך גם את משה רבינו. ורצה עם זה הקורח לדחות מההנהגה גם את משה וגם את אהרון. זו הייתה כוונתו בשתי השאלות האלה. בספר תפארת ישראל, בפרק ח' ב', הוא מוסיף על זה עוד קטע אחד. הוא אומר שהשאלה של המזוזה והציצית, אלה שני הדברים שהם מחוץ למקום. המזוזה שמים אותה מחוץ לבית, והציצית שמים אותה מחוץ לבגד. זה הרי לא חלק מהבגד, זה קשור על הכנף. זה בא לומר שמשה רבינו הוא מחוץ לעם ישראל, הוא מערכת נבדלת של הנהגה, זה מוישה רבינו, והציצית שזה אהרון הכהן, הוא גם הוא נבדל. לאהרון הכהן להקדישו קודש קודשים, אז המהות שלו היא מהות נבדלת לגמרי מעם ישראל. טוב, אלה הדברים שאומר המהר"ל. רבותיי, אני רוצה לנסות להבין כאן כמה וכמה יסודות. הראשון שבהם, אני לא מבין את קורח. קורח מתואני אהרון היה, קורח פיקח היה, קורח בעל רוח הקודש, ראה שעתיד לצאת ממנו שמואל הנביא. קורח מתואני אהרון היה צריך לרוץ אחרי התחלת, וכל מקום שיש תחלת לרוץ לנשק אותה. למה? כי כלי אחד מכל הכלים של המשכן היה מכוסה בתחלת שכולם ראו. איזה כלי זה היה? אהרון, כך אומרת התורה בפרשת במדבר. את כל הכלים כולם היו מכסים בתחלת, ועליהם היה מכסה אור תחש. הכלי היחיד שהיו מכסים אותו בתחש, ועליו היו שמים תחלת, איזה כלי זה? אהרון. אומרים חז"ל במדרש, למה? כי תחלת דומה לכיסא הכבוד, והארון הוא כנגד כיסא הכבוד. פירוש הדבר, שמשפחת כהת שנושאים את הארון, הם נושאים את כיסא הכבוד. מי נוקח את הארון? קורח מתואני אהרון היה. אתה בא ומתנגד לחוט אחד של תחלת? מה השאלה הזאת בכלל? חז"ל במדרש ובמדבורה בפרשה י"ד אומרים חז"ל, ולמה נקרא שמוי של הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד? למה קוראים לו מלך הכבוד? אומר המדרש במדבורה בי"ד, אומר חזקיה, בהתחלה מתחיל המדרש, ולמה נקרא שמוי של הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד? שהוא חולק כבוד ליריו. אמר חזקיה, מה נשתנה תחלת מכל מיני צבעונים? שציווה האלוקים לעשות תחלת בציצית, מפני שהתחלת דומה לעשבים, ועשבים דומים לים, וים לרקיע, ורקיע לקשת, וקשת לענן, וענן לכיסא, והכיסא דומה לכבוד, שנאמר כמראה הקשת אשר בענן, וחלק ליריו תחלת שהוא מעין כבודו, שנאמר ונתנו על ציצית הקנה פתלית תחלת, הווי ויבוא מלך הכבוד שהוא נותן כבוד ליריו.
הקדוש ברוך הוא נותן לנו את האפשרות לשים בבגדים שלנו צבע שהוא מעין כיסא הכבוד. אתה בא ורוצה להסיר מהציצית את הצבע הזה שהוא מעין כיסא הכבוד? מה בדיוק רוצה כאן קורח? מה המחשבה שלו ברעיון לקחת בגד שכולו תכלת ולפתור אותו מן הציצית שיש בחוט אחד של תכלת? שאלה נוספת, שעל הדרך הזאת כבר נבהר גם את זה. כתוב בחז"ל, למה אנחנו לובשים תכלת בציצית? אומרת הגמרא מנחות דף מ"ג עמוד ב', מפני שתכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. רבותיי, בשביל מה צריך את הים באמצע? תכלת דומה לים? תיקחו כוס אחד מהים ותשים אותו בכוס חד פעמי שקוף. תגידו לי איזה צבע יש למים. מה? שקוף? איפה שקוף? ליד הטורבינות. תיקח פה בחוף הים, הכל אחור, מלא, אני לא רוצה להגיד במה הוא מלא. בקיצור, תיקח את הכוס הזה, תשים אותו. איזה צבע יש לו? צבע תכלת? איזה תכלת? הוא אחור, כל הצבעים שבעולם שאתה רוצה יש שם, רק לא תכלת. פירוש הדבר שהים אין לו צבע. מאיפה הוא מקבל את הצבע שלו? מהשמיים. אז בשביל מה אתה צריך ים? רקיע כיסא הכבוד. אין לים צבע. בשביל מה אתה שולח אותי לים? שלח אותי ישר לשמיים. תכלת דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. לא, רדה לא. צריך לעשות תחנה. עבור דרך הים, והים דרך הרקיע. רבותיי, מה יעשה בן אדם שגר בבאר שבע? לא רואה ים. אין לו ים. גם באר שבע, מה הוא יעשה? צריך לבוא לראות בתל אביב ים כדי להיזכר? מה, מה זה? בשביל מה צריך את הים? תכלת, אין מקום שאתה לא רואה אותו. שמיים. איפה שאתה לא מסתכל, בכל מקום בעולם יש שמיים. מים, ברוך השם, ים אין בכל מקום בעולם. נו, אז בשביל מה צריך ללכת לים קודם? שאלה נוספת. רבותיי, ישנה גמרא במסכת מנחות, בדף מ"ד. אומרת הגמרא, אסור לעשות את התכלת בציצית מקל האילן. אלא ממה עושים את התכלת? מחילזון. החילזון הזה, אומרת הגמרא במסכת מגילה, עולה אחת ל-70 שנה, והוא נפל בנחלה של זבולון. מלא אחת ל-70 שנה, אומרת הגמרא, שזבולון התלונן על הנחלה שלו, אמר לקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? אתה יושב על מכרה זהב, גם טונה יוצא לך, וגם החול שלך הוא חול שעושים זכוכית, וחוץ מזה אחת ל-70 שנה, יעלה לך חלזונות, זה פרנסה ל-70 שנה. כמו שמוכר אתרוגים, מוכר חודש אחד ויש לו פרנסה, למשך שנה שלמה, אותו דבר, חלזונות מכרת אחת ל-70 שנה, פרנסה ל-70 שנה. שאל זבולון, איזה פרנסה ל-70 שנה, על מה אתה מדבר? כל אחד יגיע לחוף הים ויקח חלזונות. מה, יש בעלות הזה סטמפלה שחלזונות שייכים לזבולון? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לדאוג. אם מישהו ייקח חילזון אחד בלי אישור, לא יהיה לו פרנסה. נו, מי ייגע בחילזון בלי פרנסה? אנשים מוכנים הכל לעשות בשביל פרנסה, מה לא? מוכנים הכל? נו, אומר הקדוש ברוך הוא, מי שיקח חילזון בלי אישור, לא יהיה לו פרנסה. בסדר גמור. רבותיי, ישנו אילן שאפשר להנפיק ממנו אותו צבע, הרבה יותר זול. לאילן הזה קוראים בשם, איך קוראים לו? קל האילן, אבל ביום לא קוראים לו קל האילן. איך קוראים לו היום? קוראים לו בשם אינדיגו. זה השם שלו, שם של עץ שנקרא בשם אינדיגו. האינדיגו הזה, אתה הולך, מוציא ממנו את המיץ שלו, יוצא לחוץ החומצה שבתוך, אתה צובע ממנו תכלת. חילזון, עד שאתה צובע תכלת, פרוצדורה. כאן, קל האילן בקלי קלות. אם חילזון, נגיד, עולה $100 יחידה, בקל האילן אתה צובע 2,000 ציציות. אומר הקדוש ברוך הוא, כך מביא רש"י, בסוף פרשת שלח, מקור הדברים זה גמרא, במסכת בו מציא, בדף סמך א', כותב רש"י, ולמה הזכיר הקדוש ברוך הוא את פרשס יציאס מצרים בציציס? למה נאמר יציאס מצרים? אני הוא שהבחנתי במצרים בין טיפה של בחור לטיפה שאיננה של בחור. אני עתיד להבחין ללהיפרע מן התולה קלה באילן בבגדו ואומר תכלתי. בא אדם, צובע את התכלת שלו
בקל לילה, מוכר את זה לציבור, אומר, רבותיי, תכלת מחלזונות, מבצע סוף עונה. במקום 100 דולר חוט, נותן לכם ב-50 שקל חוט. מבצע. נו, כולם יקנו את סומי הקוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול להבחין. כשאתה מסתכל, הכל בסדר. תכלת, קל לילן וחילזון אותו דבר. אוי ואבוי, אומר הקדוש ברוך הוא. למי שישים קל לילן בתוך ציצית, וימכור את זה בתור תכלת. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. קורח, שצבע את כל הטלית שלו בתכלת, הוא עשה את זה מחלזונות? מחלזונות הוא עשה את זה? קל לילן, ודאי שקל לילן. במדבר אין חלזונות, אף אחד לא היה חלזונות במדבר, צבע את זה בקל אילן. אומר קורח, תגיד, מה ההבדל? תסביר לי מה ההבדל שיש בין תכלת לבין חילזון. אותו דבר. אם העניין הוא שהתכלת יזכיר לך את הים, והים יזכיר לך את השמיים, והשמיים את כיסא הכבוד, אז תסביר לי מה ההבדל אם זה קל אילן, טמבור, יעקבי או חלזונות. תסביר לי מה ההבדל, הכל אותו דבר, תכלת אתה רוצה. תכלת דומה לים, תקבע את זה בצבע תכלת, כולו. כך שואל קורח. אומר הקדוש ברוך הוא בשום פנים ואופן לא. תכלת שאמרתי שתשימו בציצית, שתשמור אתכם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, צריך להיות דווקא מחילזון. תסבירו לי בשביל מה צריך להיות מחילזון, למה לא טוב קל לילן. אני רוצה לומר דבר חידוש, ומישהו יסביר לי מה הפשט בזה, אני אכיר לו מאוד טובה. ישנו פסוק, מה? אינדיגו, איפה מייצרים? בסוף הכביש ימינה. ישר, כביש 6 יודע איפה? כנראה, כן. פרדס או יער. מהודו זה בא. הוא אומר שזה בא בהודו. בקיצור, רבותיי, בואו נחזור ברשותכם בפרשס, לפרשס מיקץ. אוטוטוט אנחנו מגיעים לשם. בואו נראה פרשס מיקץ. בשעה שהאחים באים פעם ראשונה וחזרה הביתה, אומרים ליעקב אבינו, דיבר איתנו אדוני ארץ קשות, גפר לך, האשים אותנו במרגלים, לקח ערבון את שמעון, אמר, אני לא משחרר אותו ואין לכם מה לבוא בלי בנימין. אומר יעקב, אינו, אין מה לדבר, אני את בנימין לא משחרר. אין. מה אמרו האחים? כרגע הוא סווה, יש אוכל, נחכה עד שיגמר האוכל בבית, ואז הוא כבר ייתן את בנימין. נגמר האוכל, צריך אוכל, אמרו, מה לעשות, אבא? הוא לא נותן לבוא אליו אם אין בנימין. בסדר גמור. יהודה משכנע אותו, לוקח עליו ערבות, ויורדים למצרים. אומר להם יעקב, בואו נקרא את הפסוק. קחו מזמרת הארץ בכלכם, מנחה מעט צרי ומעט דבש, נוחות ולוט, בוטנים ושקדים. מה אומר להם לקחת? מאוד פשוט, לא? מה? כן, שום דבר, שולם זוכר. שקדים, בוטנים, פשטוק חלבי, קשיו. מה אומר, בונדור, קוראים להם, אלגית הזך, לשים על השולחן, תקחו לו מה שנקרא, תעצרו בפיצוצייה המקומית, ותעשו צלחת מהפיצוחים, איזו מעצמה גרעינית, ברוך השם. עד כאן הכל בסדר. מה זה קחו מזמרה סוארץ? מה זה זמרת הארץ? אתה יכול להגיד לי מה זה זמרת הארץ? ענבים? למה הגעת לענבים? איך הגעת? זה זמירה מלשון זומר. אפילו חזל לא חשבו על זה. אבל הרעיון הוא יפה. הרעיון הוא יפה. טוב. מלשון זומר. יפה. מה זה זמרה סוארץ? אנטיגו לא. מה זה זמרה סוארץ? שיבת המיני. לא. לקחת לו מזמרת, שקדים כולם יודעים, בוטים גם יודעים, דבש גם יודעים, נוחות ולוט גם יודעים, לוט זה בוסם, נו, בוסנוח. מה זה זמרה סוארץ? איי, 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 איי. זמרה סוארץ! למדתם את זה בטח 50 פעם, לא? רימונים, מה עוד? גויאבות. מה עוד? שסק. שסק וקיבי.
בוס נוח. זימרה סורץ. בספרים החסידיים כתוב שירים, שירים, שירים. כלי נגינה, כלי נגינה. רבותיי, זימרה סורץ. אומר המדרש, אם לא את כמרה שהיא אומר את זה. דברים שמזמרים בעולם. מה זה מזמרים בעולם? תאמין לי, אם אתה שותה אקונומיקה, אתה מזמר עוד יותר. רבותיי, מה זה זימרה סורת? דברים שמזמרים בעולם. מה פירוש הדבר? אתה מקבל את הדבר הזה, כולם אומרים, וואו, איזה דבר. כשאתה מביא מתנה וכולם שרים, זה נקרא זימרה סורת. אם אתה בא למישהו ואתה מביא לו מתנה, רולס רויס, הוא נמצא למטה ואתה מביא לו מפתח, אומר, הנה מפתח של הרולס רויס, הבאת לך מתנה, זה נקרא זימרה סורץ. כולם אומרים, וואו, איזה מתנה, זה זימרה סורץ. אה? לא, זה הלך למצרים. לא, הביאו למצרים, אי אפשר לקחת תוצרת הארץ. רבותיי, מה זה זימרה סורץ? מה הוא יכול לשלוח? מתוצרת הארץ, מה יש לנו תוצרת הארץ? או מה, מה יש לו? סברץ. טוב, רב יהושע דה סכנין בשם רב לוי אומר, אתה יודע מה זה? חיל זונות. אה, בן פורת יוסף. נכון? מזימרה סורץ הוא לא אמר שזה בא מהארץ, הוא אמר שכל הארץ תדבר על זה. זמרת הארץ, כל מי שישמע את המתנה, כולם יזמרו. יבוא למצרים, יביא לו, אתה יודע, יביאו לו חלזונות. עכשיו חלזונות? לא להאמין מה הם הביאו, חלזונות. מביאים ליוסף אריזה, בוטנים, קשיו בונזו, בולדוק, פיצוחים שקדים, מלמעלה דבש, ומה אתם רוצים? נוחות ולוט. באריזה השנייה, אקווריום עם חלזונות. חלזונות! אתם יכולים להסביר לי בשביל מה? מה יש לו פינת החי? מה אתה מביא לו חלזונות? אתה מביא לי בשביל מה מביא חלזונות? יוסף משנה למלך, רסד אבול סיסי, אם אפילו לא יודעים איך קוראים לו, קוראים לו איך שקוראים לו, בוא תשאף לו מזמרה, תביא לו מתנה יפה, מה תביא לו? שים לו אריזה עם חלזונות. נו, יבואו למצרים, יוסף יסתכל תחת המתנה, גלו, מה זה? אומר, זה חלזונות. בשביל מה הבאתם את זה? אמרו, מזה עושים ציצית. אם פעם אתה מתכוון להתגייר, בעזרת השם, אתה תהיה נציג של חסידי רדזין במצרים, אתה תעשה ציצית עם חלת. בראבו. מה זה מעניין את הערבי הזה, החלזונות האלה? תסבירו לי. מה אמרתי? אז כמובן, שפשוטם של דברים, זה הדבר יקר המציאות. חלזונות זה הדבר מאוד יקר. מאוד נדיר, שלוקחים דם של חילזון ושמים בתוך זה את הציצית, הופך להיות חלק. לא תשמע, זה ארטיקל, זה דבר מאוד מאוד יקר. כל המטרה הייתה לגבי אוכל. כל האוכל שהוא מוריד אותם למצרים, לגבי אוכל. לא, יש שם גם פסמים. מה מעניין אותו עכשיו החילזונות? למה יש גם פסמים? יש נוחות ולוט, לא זה פסמים. זה אוכל. אה? אוכל. פסמים, ואחרי זה ראייה, חלזונות. כמו הבדלה. לכל המערכות הוא שלח מתנה. רבותיי, תסבירו לי בשביל מה צריך חלזונות. פשוטם של דברים, זה דבר מאוד יקר. אתה מביא לו את זה, מרבותיי, תראו מה הביא לך. הביא לך דבר שעולה מיליונים. כל כזה ברלה כזה קטן, עולה $500. הבאנו לך 30 חתיכות, תדע איזה מתנה, ככה מעריכים אותך. בקיצור, לא ידעתי פשוטם של דברים. מי אתה יכול לשאול? פתחתי מדרש רבה, מתנות כהונה, מה הרזו? כל המפרשים. כולם אומרים, חלזונות, תחלת, חלזונות, תחלת, חלזונות, כולם תחלת, תחלת, תחלת. תסבירו לי בשביל מה צריך תחלת. שזה? עצבנות? אני מקריא מה כתוב. מדרש שלם. הבאנו מה שהמדרש אומר, חלזונות. אומר המדרש, הכוונה לחלזונות.
מה? לצבוע בגד בשבילו, בגד חלק, בגלל הנדירות שבדבר. אני לא חולק עליך. שמה? כן. המלך. כן. אומר דחי יצא מלפני המלך, בלבוש מלכות, חלק וחור. כן. אני לא חולק עליך. אני לא חולק עליך, מה? לא קל אילן. לא, אבל אמרו לו, שמע, קל אילן זה זיוף, הבאנו לך את המקורי. קל אילן זה בזול, אנחנו הבאנו לך את המקור. חלזונות, יש מה שנקרא עניבה כמו משי, ויש את המשי האורגינל. כמו משי עולה 5 שקל, והמשי האורגינל עולה 100 דולר. אתה יכול לעשות כמו משי, אתה יכול לעשות משי אורגינל. רבותיי, מה? למה, מה? לא הבנתי. את השליחים? נו. עצי שיטים זה כשעם ישראל ירד, כאן נותנים מתנה לגנרל מצרי. הם מבירים עכשיו לגנרל המצרי, אומר יעקב נשמע, אתם חוזרים אליו בחזרה, תביאו לו פיצוחים, שולם זוכר, בוטים, שקדים, בונזו, בולדוק. חוץ מזה, תביאו לו גם חלזונות, שיהיה באריזה. טוב, אני לא ידעתי פשט של דברים, חשבתי גם כן, לבוש מלאכים, הכל הלך, זה הלבוש הכי יקר, מה שפירשתי לעצמי קיבלתי. אבל החלטתי לשאול, היות ואף אחד לא מדבר, את מי אתה יכול לשאול? את מרן שר התורה, רבי חיים קניבסקי, אין לנו מישהו אחר לשאול. אמרתי, אם יש מישהו שמדבר על זה, הוא מיד יגיד מי. נו, ציצלתי לאחד מהמשמשים בקודש. אמרו, תעשו לי טובה, תשאלו את מרן שר התורה, מה זה חלזונות? בשביל מה צריך לשלוח לי יוסף חלזונות? ככה, ומיד הוא שלף מיד, הוא אמר, בשביל יוסף שיעשה ציציס. ככה. אמר לי ככה כפשוטו, וסגרו לי את הטלפון. נו, שאלתי את עצמי, מה זה יוסף לעשות ציציס? זאת אומרת שיעקב ידע שיוסף נמצא במצרים? הוא ידע שיוסף נמצא במצרים, ואומר, תשמע, בפרשת שבוע שעבר מה כתבנו, מה אמרנו? שבשעה שאשת פוטיפר עשתה לחתו עם יוסף, מה היא עשתה? ותתפסהו בבגדו, הורידה לו את הבגד, לקחה לו את הציצית. זאת אומרת שליוסף אין ציציס. אומר ינקב ובינו, תשמעו, בלי ציציס אתם יורדים, תיקחו לו בבקשה חלזונות, שיעשה לעצמו בגד 4 כנפס עם ציציס. נו, נחמד מאוד. אלא אם כן נאמר שבאמת הוא ידע שיוסף נמצא שם, ולקחו לו את הבגד, והבגד הזה משמש לזה. רבותיי, אני רוצה, מה? לא הבנתי. כן? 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 מי אמר לך שהוא לא האמין שהוא פגש את יוסף? שמה? כן, וההפך ליבו, הוא לא האמין שהוא יראה אותו חי, אבל רוח הקודש שהייתה ביעקב אבינו ידע. אתה רואה שהוא לא קיבל עליו תנחומים, למה הוא לא קיבל עליו תנחומים? שאין מקבלים תנחומים, עלה על המת, אם הוא לא מקבל תנחומים, סימן שהוא ידע שהוא חי, רק הוא לא ידע שהוא חי במצרים, אולי הוא נמצא באוסטרליה. באותו רגע, ויפג ליבו, הוא לא האמין שהוא נמצא שם. טוב, רבותיי, הבאנו מה שאספנו סביב העניין הזה. אני רוצה להביא עוד נקודה אחת, ובזה לסגור את הקצוות, שימו לב. והמים להם חומה, מימינם ומשמאלם. בתורה לא כתוב ח' ו' מ' ה', כתוב ח' מ' ה'. אז אם כתוב ח' מ' ה', מה כתוב? והמים להם חימה. על מה היה חימה? אז חלק מחזל אומרים, בגלל פסל מיכה. הלך איתם פסל מיכה, והמקוש ברוך הוא מאוד כעס. עוברים ויעבר בים צרה, מעבירים איתם עבודה זורה, יצאו ממצרים, מעבירים עבודה זורה. אומר המדרש ילקו שימויני והמים להם חוימו ממינום ומשמאלום. ירד גבריאל ואמר לים, אוי ואבוי לך אם אתה תיגע בעם ישראל. אוי ואבוי לך. למה? מימינם עתידים לקבל את התורה מצד ימין. מי מימין של מי? של הקדוש ברוך הוא, שנאמר מימינו, יש דעת למה. מצד שמאל, אומר גבריאל הים, הם עתידים להניח תפילין על יד שמאל. אוי ואבוי לך אם תיגע בהם בצד שמאל. מקדימה, אוי ואבוי לך אם תיגע בהם, כי הם מלאים את עצמם, את תיזהר שלא לגעת בהם. מאחורה, בשעה שהם מתעטפים בציצית,
אז הם שמים את הציציות איפה? מאחורה, מתעטפים בציצית, לוקחים את הארבע כנפות לצד זה, ואחר כך לצד זה, ואחרי זה פושטים את הטלית. אוי ואבוי לך אם תיגע בהם מאחורה. זה אומר המדרש ילקו שימויני. כמו על ילקו שימויני, תמציאו אותם דברים מופיע בדעס קני מבעלי התוספות. כל אחד בסגנונו, כל אחד ברעיונו, הם אומרים כמעט את אותם דברים. הרוקח כותב, בסימן שין סמך א', כשמתעטף, משליך הכנפיים מאחוריו, כתאית במדרש, שהכריז גבריאל המים שחריהם, יזהרו בישראל, שמתעידים להתעטף בציצית מאחוריהם. במגלה המוקויס, הוא מביא מדרש נוסף, שאנחנו רוצים להשתמש בו. אומר המדרש, אמר גבריאל, שלא תיגע בהם בימין, כי הם עתידים לשים מזוזה בימין. שלא תיגע בהם בשמאל, כי יהיה להם תפילים בצד שמאל. שלא תבוא מלפניהם ולאחריהם, משום שעתידים לשים את הציצית, גם מקדימה וגם מאחור. זאת אומרת, אם ניקח את המדרש הזה בלבד, ונאמר אותו, בזכות מה עברו עם ישראל את ים סוף? בזכות ציצית, בזכות תפילין ובזכות מזוזה. בזכות שלושה דברים עברנו את ים סוף. מימין, מזוזה. משמאל, תפילין. מלפנים ומאחור, תלית. רבותיי, בעזרת השם, הגענו לביאורם של דברים. הכלי יקר בפרשת שבוע שעבר, פרשת שלח, שואל למה ציווה הקדוש ברוך הוא לשים לבן עם תכלת ביחד בציצית. מה המשמעות של זה? אומר הכלי יקר, דבר נפלא. הלבן שבציצית הוא כנגד מידת האהבה. התכלת שבציצית הוא כנגד מידת העירה. העירה באה לומר לאדם, תסתכל בים, החילזון מגיע מהים. לא לוקחים קל האילן, כי קל האילן בא מן הארץ. והקדוש ברוך הוא רוצה שכדי להינצל ניקח את החילזון שבא מהים. למה? משום שהים יש בו סמל לעניין היראה מהקדוש ברוך הוא. איפה זה מופיע? פסוק בנביא בספר ירמיהו. אומר הנביא ירמיהו בפרק ה', האותי לא תראו נאום השם, אם מפניי לא תחילו, אשר שמתי חול גבול הים, חוק עולם ולא יעברנו. הקדוש ברוך הוא אמר לים, עד פה תבוא. אני לא מרשה לך לעבור את הקו הזה. אלמלא שהים מקבל אישור מהקדוש ברוך הוא להציף את העולם, הוא לא זז. מהפחד של הקדוש ברוך הוא, אומר הפסוק, והתגעשו, הם קמים כגלים רוצים להציף ולא יכולו. למה? מהפחד של הקדוש ברוך הוא, האומר לים עד פה תבוא, הם לא זזים. לעומת זה, אומר הקדוש ברוך הוא, האזינו השמיים והדברה ותשמע הארץ עם ריפי. השמיים גם הם מסמלים את העניין של פחד. איך קוראים לבן אדם שאומרים שהוא מפחד מהקדוש ברוך הוא, איך קוראים לו? ירא שמיים. למה ירא שמיים? אומרים רבותינו בראשם החידושי הרים שהעניין של ירא שמיים הוא מפחד כמו שהשמיים פוחדים מהקדוש ברוך הוא ומגערתו הם עומדים. יוצא ששמיים מסמלים פחד וציצית ים מסמל פחד. השמש והירח מסמלים את מידת האהבה. למה? כי הם יוצאים לעשות רצון קוניהם בשמחה. ססים ושמחים לעשות רצון קונם. איך נאמר על השמש? והוא כחתן יוצא מחופתו. השמש שיוצא להעיר הוא כמו חתן. חתן הוא תמיד בשמחה. מה קורה שבוע אחרי זה, זה עוד סיפור. אבל החתן הוא תמיד בשמחה. לכן אם החתן בשמחה, השמש והירח מסמלים את מידת האהבה. יוצא שהים מסמל את מידת העירה. זה העניין של הים. בקל האילן אין יראה. דבר שנעשה בצבע תכלת שנלקח מלעלות לא מסמל עירה. מה מסמל עירה? ים מסמל עירה. אומר הקדוש ברוך הוא, כדי להכניס מוירו ופחד באבוידס השם, צריכים לקחת מהחילזון שבא מהים. ולכן, כדי להגיע לעירה, צריך לעבוד בדרך הזאת.
תכלת דוימה לים, וים דוימה לרקיע, ורקיע לכיסא הקוברי. כל המשולש הזה מבטא יראה. כל המשולש הזה אומר לנו, תכלת דוימה לים, וים עומד מפני מה? מפני פחד, האומר לים עד פה תבוא, השמיים, יראה שמיים, וכיסא הכבוד זה פחד. אם ככה בסייעתא דשמיא אומרים לנו חז"ל, אתה מנסה להבין מה כוחו של החילזון, אתה מנסה להבין מה כוחו של התכלת, לתכלת אין כוח אלמלא שתבין את המסר שלקחנו מהים. המסר שלקחנו מהים זה אומר לים עד פה תבוא, הים רוצה ללכת מהפחד של הקדוש ברוך הוא עומד. זה המסר שיש לנו מהחילזון שבא מן הים. רבותיי, הים נקרא בשם חוק. אומר רבינו בחיי בפרשת שבוע הבא, למה קוראים לדבר לא מובן בשם חוק? למה קוראים לו חוק? כי זה דבר שהשכל לא מבין. אז למה קוראים לו חוק? אומר רבינו בחיי פרשת שבוע הבא, פרשת חוקס, זוהי חוקס התוירו, שואל רבינו בחיי, למה קוראים לזה חוק? אומר רבינו בחיי, חוק זה גבול. אומר הקדוש ברוך הוא, יש מצוות שאתה יכול לחקור אותן, יש מצוות שאתה יכול להבין אותן, ישנם מצוות שמסגרת חוק. חוק אומר, אתה לא מבין ולא תבין ואל תנסה להבין. עד כאן הגעת לגבול. בחוק אל תחקור כי לא תבין שום דבר. איפה זה כתוב? אשר שם חול גבול לים, חוק עולם ולא יעברנו. הים מסמל לך גבול. עד כאן אתה מגיע למצוות שהם חוק, אל תנסה להבין אותם. רבותיי, אתם יודעים מתי קיבלנו את המצווה הראשונה שנקראת חוק? איפה קיבלנו את זה? במראה. מגיעים למראה ואין מים לשתות, ויוראו השמש וישלך אל המים, וימתקו המים, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. למה אתה נותן שם החוק? הקדוש ברוך הוא רצה להראות להם, רבותיי, תראו איך שהשכל שלכם לא מבין. הקדוש ברוך הוא יכל לקחת אותם עוד חצי קילומטר ולהביא אותה לאילימה. באילימה היה 12 עינות מים ו-70 תמרים. בשביל מה הוא שם אותם פה במראה? הוא רצה להראות להם איך עובד דבר שלא מובן. מגיעים למראה אין מים, כולם צועקים, משה, אין מה לשתות. אין מה לשתות, אין בעיה, אומר משה. משה צועק לקדוש ברוך הוא, ויראו השם עץ וישלך אל המים. איזה עץ זה היה? מביאים חז"ל שלוש דוגמאות. אחד אומר זית, אחד אומר ערבה, ואחד אומר הרדופני. למאן דאמר זית וערבה זה מר, למאן דאמר הרדופני זה רעל. באים עם ישראל ומה? מר? שים סוכרזית, שים סוכר, תקלמת, זה שמים גם תיק מים. הולך משה רבינו, לוקח ערבות, לוקח זית, אומר לו, מה אתה עושה? זה מר. הקדוש ברוך הוא אמר לזרוק בתוך הזיתים, יהיה מתוק. שותים, נהפך למתוק. למאן דאמר הרדופני, הרדופני זה לא מר, אתם יודעים מה זה הרדופני? זה רעל, רעל אומרים חז"ל. לקחת רעל, לשים בתוך המים ונהיו מתוק? נס שלא מתים עוד נהיה מתוק? ראית שאתה לא מבין? ראית שאין לך שכל? שם שם לו חוק! שם אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני יכול לתת לך חוק. למה? כי עכשיו אתה מבין שהשכל שלך לא מבין. כשאתה מבין שהשכל שלך לא מבין איך מר נהיה על ידי מתוק, על ידי מר, איך מר נהיה מתוק על ידי רעל, עכשיו אפשר לתת לך מצוות שנקראות בשם חוק. יוצא שחוק זה גבול, עד כאן. התכלת שבציצית, אין לנו הבנה למה זה לא עובד על ידי קל האילן. אנחנו יודעים זה עובד על ידי חילזון. למה? כי חילזון בא מהים, והתכלת נועדה להזכיר לך את הים, כי הים זה המקור של הפחד בעבודת השם. האומר לים עד פה תבוא, אומר הקדוש ברוך הוא, האותי לא תראו נאום השם, אם מפניי לא תכילו. המקור לפחד מהקדוש ברוך הוא זה העניין של הים. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא נוכל לומר לקורח תשובה מאוד פשוטה. קורח שואל, למה צריך חוץ של תכלת כשיש לך בגד שכולו תכלת? ואנחנו רוצים לשאול את קורח, אם אתה חושב שלראות חולצה של תכלת זה עוזר,
אז למה כל אלה שגרים מול חוף הים בחוף ימה של תל אביב, למה כל אלה שגרים על חוף הים בבת ים ובראשון לציון הם לא מקובלים צדיקים גדולים? המציל בחוף הים של שרתון היה צריך להיות מלמדו צדיקים שבדור. למה? מה הוא רואה כל היום? הוא רואה רק ים ורק שמיים. מה הוא רואה? מה הוא היה צריך להיות? הבבא של הים. מה היה צריך להיות? הוא כל היום רואה את חלק מול העיניים. לא מצינו, לא מצילים, ולא כל אלה שגרים מול חוף הים. כל מי שרוצה לשכוח מהקדוש ברוך הוא, לאיפה הולך? לים. אז תגיד, אז איך זה עובד? הוא רואה כל הזמן חלק. שמיים הוא רואה, רואה מים. טייסי אל על, בכלל היו צריכים להיות מלמד ו' צדיקים שבדור. מה הם רואים כל הזמן? רק שמיים. מה הם רואים? שמיים ומים. כל היום רואים רק תכלת מול העיניים. לא ראיתי ש... כרגע הם עדיין לא התפרסמו. יכול להיות שזה בנסתר. כרגע לא מצאנו שטייסים נחשבים לצדיקים גמורים. אז קורח, למה אתה חושב שבגד של תכלת יפעל? אם הקדוש ברוך הוא אומר, לא קל האילן עובד, ולא תכלת עובד, עובד חילזון, זה מה שעובד. חילזון עובד כי חילזון מביא לך את הפחד והמוירו מהקדוש ברוך הוא, כי זה מזכיר לך את הים הראשוני של היומר לים עד פה תבוא. זה התפקיד שלו. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן ביור נפלא ביותר. אומרת הגמרא, במסכת מנחות, אומרת הגמרא, כל אדם שמקיים שלוש מצוות בחזקת שלו יחטא. מי זה? אומרת הגמרא. מי שיש לו תפילין בראשו, ותפילין בזרוע, וציצית בבגדו, ומזוזה בפתחו, בחזקת שלו יחטא. כך אומרת הגמרא. נו, יושבים כאן אנשים ואומרים, רגע, איך זה מסתדר? אני ברוך השם, יש לי ציצית בבגדו, מזוזה בפתחו, ותפילין בראשו, ואני חוטא. איך זה מסתדר? יש הבטחה. שאלה תנא, במסכת יומא, במסכת מנחות, דף מ"ג עמוד ב', בחזקת שלא יחטא, שנאמר, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. אז איך זה עובד? אומרים המפרשים, לא כתוב מי שיש לו תפילין על ראשו. מה כתוב? מי שיש לו תפילין בראשו. אחד שמניח את התפילין על הראש, וכשזה נמצא על הראש הוא יכול לחטוא. זה לא מונע מאחד. אם זה מונח לך בתוכו, כשאתה נמצא בעבודה, והתפילין מונח לך בעל הראש, ואתה יודע מה כתוב? שהפכת, הקדוש ברוך הוא הוציא אותך ממצרים כדי להפוך אותך להיות עבד של הקדוש ברוך הוא. אם זה אתה זוכר, זה נמצא אצלך בראש בפנים, יבוא הציצית שבתוכה יש תכלת, ויזכיר לך להימנע מן החטא. למה? האומר לים עד פה תבוא. אם ככה, אדם מוגן בשלושה דברים. בתפילין זה הגנה מספר אחת, ציצית זה הגנה מספר שתיים, ומזוזה הגנה מספר שלוש. רבותיי, נחזור בחזרה לקורח. בא המגל לעמוקס פרשס תזריה, ואומר המגל לעמוקס, יש שלושה סוגים של צרעת. צרעת הבית, צרעת הבגד, וצרעת הגוף. שלושה סוגים של צרעות יש לנו בפרשת תזריה מצורע. צרעת אחת היא צרעת שמתחילים איתה, זה צרעת הבית. הצרעת הבא בתור היא צרעת הבגד. הצרעת האחרונה היא צרעת הגוף. וכנגדם, אומר המגלה עמוקות, מה יש לנו כנגדם? נתן לנו הקדוש ברוך הוא על הבית מזוזה בפתחו, על הבגד ציצית בבגדו, וכנגד צרעת הגוף נתן לנו תפילין. למה תפילין נחשב על הגוף יותר מאשר ציצית? אומר המגל לעמוקס, כי בשביל תפילין אתה צריך גוף נקי. אחד שאין לו גוף נקי לא יכול להניח תפילין. יוצא שציצית הוא כנגד הגוף, המזוזה היא כנגד הבית, והתכלת בציצית היא כנגד הבגד. אם ככה, בסייעתא דשמיא אפשר לומר בדיוק מה רצה קורח. קורח אמר, ציציס בביגדוי, מסוסו בפיסחוי, וציץ בתפילין ברוישוי. הכל זה למי שצריך שמירה, כי הוא נמצא באזורי סיכון. אחד שנמצא בסיכון צריך מה? צריך שיהיה לו תפילין וציצית ומסוסה. אבל אנחנו,
כל העדה, כולם קדושים. אנחנו ברוך השם כולנו הגענו לשיא של קדושה. מה זה קדושה? קדושה זה שיא. זה שיא השיאים. חזל אומרים קורח, בעל רוח הקודש היה. אתם יודעים מה זה בעל רוח הקודש? צריכים לעבור את כל מה שכתוב במסילה ששורים, כל מה שאומר רבי פנחס בן יויר במסכת אבוי דזור ובדף חף. אז אתה מגיע לרוח הקודש. אומר קורח, כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. אז על מה הוא בא לשאול שאלות? הוא שואל שאלה על ציצית, ושואל שאלה על מזוזה, ושואל שאלה על בהרת. למה הוא שואל על בהרת? כי אומר לנו המגל העמוקוי שצרעת הגוף על מה באה? ועל תפילין. יוצא שכל שלושת השאלות שלו באות על מה ששומרות את האדם מן החטא. אומר קורח, כל העדה כולם קדושים, אנחנו לא צריכים להגנה. למה? כי אנחנו מוגנים. מה התשובה שמוישה רבינו אומר לו? אין הגנה. אתה הראיה שאין הגנה. למה? תאמין בעצמך עד יום מותך, אומרת המשנה באבות. אל תאמין בעצמך, אומרים חז"ל. למה אל תאמין בעצמך? בוא תראה, אומרת הגמרא, מה קרה ליוחנן, כהן גדול. 80 שנה כיהן בכהונה גדולה. מה הייתה התוצאה שלו? צדוקי. בסוף נעשה צדוקי. אז מה הראיה? יש ראיה כי כל העולם כולם קדושים, ובתוכם השם שלא תחטא? יש למישהו ביטוח שלא יחטא? אין אחד כזה שיש לו ביטוח. אומר לו מוישה רבינו, גם תלית שכולה תכלת, גם מי שיש לו בית מלא ספרים, שום דבר אין הגנה. כולנו צריכים הגנה, למרות שכל העדו כולם קדושים. צריכים תפילין, וצריכים ציצית, וצריכים מזוזה. אם ככה, אני חבר למה שאמרנו בשבוע שעבר, שחודש תמוז זה חודש שהעיניים של הבן אדם מטמטמות אותו. חודש תמוז, דיברנו בשבוע שעבר, שאבוי דזורי של החודש הזה, מה הייתה אבוי דזורי הזאת? היו מסיקים אותה מלמטה, ומה היה יוצא לו מהעיניים? היה יוצא לו עופרת, והיה נראה כמו בוכה. למה? כי החודש הזה זה חודש העיניים, אומר הארי הקדוש. אם ככה נוכל להבין איך קורח, שקוראים אותו בשבוע הראשון של חודש תמוז, הקורח הזה, אומרים חז"ל, אינו התעתו, העין שלו התעתה אותו. למה? כי הקריאה הראשונה של חודש עמוז מלמדת אותנו כמה אנחנו צריכים שמירה של העיניים. אומר השם ישמואל שנת תפרשיים ב', הלובון שבציציס מגן מפני הרייס, התחלת שבציציס מגן מפני מינוס, כך אומרת הגמרא במסכת ברכות דף י' ב', ולא תטורו אחרי לבבכם זו מינות ואחרי עיניכם זו זנות. בשבוע שעבר הזכרנו שהלבן שבציצית קיבלנו ממי? קיבלנו משם בנוח שהתאמת במצווה, זה הגנה על הרעיות. תחלת קיבלנו מאברהם אבינו. מה היה אברהם אבינו? ראש המאמינים, בזכותו קיבלנו תחלת. קורח שחלק על התחלת, מה הפך להיות ברגע אחד? הפך להיות אפיקורוס. איך אפיקורוס ברגע אחד, שאלנו? התשובה, אם אין לך תחלת בציציס, אם אין לך תחיסית, תהפך להיות אפיקורוס. רבותיי, אם אין לך דברים, נאמר מה שראיתי באחד המפרשים, ואני לא זוכר מי. היום הזה אין לנו תחלס. אין תחלס. נכון שיש מה שאמר בעל הרדזין, האדמור מרדזין, אמר שיש לו מסורת. אבל המסורת הזאת לא התקבלה בכל תפוצות ישראל. חלק מעם ישראל כן מקיים אותה, ורוב עם ישראל לא מקיים אותה. למה אין באמת חלק בציציס? משום שאבוי דזורי, שהייתה באולם, התפללו אנשי כנסת הגדולה לבטל את העניין של אבוי דזורי. הם ניסו לבטל את מה? את יצרי די הרייס הם ניסו לבטל והצליחו או לא? לא ביטלו אותו. את מה הם ביטלו? את יצרי די אבוי דזורי, את זה הם ביטלו? אם אין יצרי די אבוי דזורי, אם אין מינוס, אם ככה אם אין מינוס, אתה לא צריך את התחלת. לכן התחלת נעלמה מאיתנו. הזנות נשארה. אם הזנות נשארה, ממילא את הלבן שבציצית צריכים עד עצם היום הזה. נכנסנו בשרוטוי ומוסנחס היום לחודש תמוז, היום הראשון של חודש תמוז שעבר על כולנו לטובה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, ונזכה לכל הישועות במהרה בימינו אמן ואמן.